לצאת מפה! אני שכחת המפתח. בטוח יש פה יציאה, תעבירו אותי כבר! כן, בטח, שמענו. לכי. אני בהחלט אלך! לא התכוונתי לזה באופן מילולי. זה בטח היציאה. מה? איך חתכת את זה? לא, לא. איזה סתומה, נכנסה לת עוד יותר גרוע. אני לא מאמין לך, 16 שנה אני חי פה, 16 שנה. עד שפתחת את הדלת, סגרת אותה. יואו, איזה סתומה, יואו. אל תתעסק איתי. אוקיי, סליחה. אתה הולך להישאר פה עוד הרבה. נו, תעזבי אותו כבר. יאללה, שיהיה פה קצת אקשן. הוא צריך להתנצל קודם. אוקיי, אני מצטערת, תעזבי אותי כבר. רק בגלל שאני צריכה להישאר איתך פה באותו תא כבר הרבה זמן. סיוט. לא, איתך זה ממש כיף חיים. שתוק! טוב, סליחה. זה הרגיל אותי. אני רוצה לדבר. טוב, די לריב, בוא נצא מפה שוב. טוב, יש לי תוכנית. בוא כבר, בוא. תוכנית שלך. מהר, הוא בשירותים. שנייה, כבר סרט. מהר. רגע. אוקיי, זה מוכן.